אז שלום, נעים מאוד, אני יאיר ברק, רופא צלילה ומדריך צלילה. אנחנו כאן בהרצאה נוספת שעניינה סוכרת וצלילה במסגרת ההרצאות של היכרות עם עולמות רפואת הצלילה. קצת על מה נעבור, אנחנו כאן באיזושהי פתיחה קצרה, נדבר על סוכרת באופן כללי, על סוכרת וצלילה כשילוב מסוכן, נדבר מעט מאוד על רפואת צלילה, חוקים, תקנות וארגונים, על רופא צלילה, מי שמאפשר לנו את הצלילה, הנחיות מקצועיות בעבודת רופא הצלילה וסוכרת וצלילה, כיצד ניתן לשלב וכמובן לסכם. אז ככה, סוג של פתיחה, אז כמו שאמרתי, אני צולל, מדריך, רופא, מומחה, שירתתי שנים רבות בצהל ועסקתי הרבה במיון רפואי, ומהתחומים של המיון הרפואי, רפואת הצלילה, הרפואה התעסוקתית והמינהל הרפואי, העיסוק ברגולציה, בחוקים, בתקנות, בלמסד דברים, קרוב לליבי, ואני מרגיש צורך בהנגשת התחום והידע לציבור הצוללים, צולל שיודע יותר, הוא צולל טוב יותר, וככה אפשר גם להתקדם. אז זאת הייתה הפתיחה, ועכשיו נלך לסכרת. כולנו צוללים, כולנו מכירים את משולש החיים, אנחנו חוזרים עליו בקורסים שונים, ואנחנו רואים את מערכת העצבים ומערכת הנשימה ומערכת הדם והשילוב ביניהן, ואיך קשור לכאן הסוכר. אז הסוכר הוא, בתוספת הסוכר, סימנתי לנו כאן במאויין אדום, החמצן והפחמן הדו-חמצני, לא נוצרים בטבע דברים יש מאין, ובעצם המטאבוליזם שלנו לוקח את החמצן ושורף אותו ויוצר פחמן דו-חמצני, אבל הפחמן מגיע מתוך הסוכר, הסוכרים, הקלוריות שאנחנו צורכים, ולכן משולש החיים לא יכול בעצם להתקיים ללא ההספקה של האנרגיה, של הקלוריות, של הסוכר. עד כה כמעט ולא התעסקנו בזה, כי כשאתה מתעסק בהחייאה ובדברים שהם עניין של דקות, זה לא באמת משהו שמגביל את תפקוד הגוף. יש לנו מאגרי אנרגיה שמספיקים לשעות רבות, ואפילו גם ימים אם לוקחים בחשבון את השומנים. אבל בסופו של דבר אנרגיה, ובפישוט הכי גדול של אנרגיה סוכר, בלי סוכר, בלי אנרגיה, אין חיים. באופן כללי, מהי סכרת? סכרת או דיאבטיס או דיאבטיס מליטוס, היא מחלה מטבולית, שמתאפיינת בריכוז גבוה של גלוקוז, של סוכר בדם, גבוה מהנדרש. אנחנו חייבים שיהיה לנו כחלק ממאזן החיים, ההומאוסטזיס, רמות סוכר מסוימות בדם, אבל כשזה מעל הרמה הנדרשת או מתחת לרמה הנדרשת, יש בעיה. יש סכרת מסוגים שונים, סוג אחד בגדול הוא תלוי אינסולין, מה שפעם קראו לו סכרת מגורים, סוג 2 הוא לא תלוי אינסולין, ויש סוגים נוספים, סוכרת הריון, סוכרת של הגיל המבוגר. בסופו של דבר, איננו מתכוונים להיות רופאים שמתמחים בסכרת, גם הרופאים שמתמחים בסכרת באים מדיסציפלינות רבות, וזוהי מחלה במצב רפואי מרתק, עם עיסוק אדיר, שבא בחובו, ואנחנו לא נגיע לרמות הללו, אבל בסופו של דבר, כל צורות הסכרת נגרמות בגלל הפרעה בייצור אינסולין או פעילותו. הנה, הכנסנו מילה חדשה, אינסולין. כאן יור שבא רק לסבר את העין ולא מעבר לכך. בצד הימני ניתן לראות ילד. לילד יש בבטן איבר שנקרא לבלב. הלבלב הזה, כפי שניתן לראות אותו יותר בגדול בצד שמאל, הוא איבר שמשוייך גם למערכת האנדוקרינית וגם למערכת העיכול, הוא מפריש את האינסולין לדם, מתאים שנמצאים בו, ובסופו של דבר המאזן שבין האינסולין והגלוקוז קובע לנו בעצם השפעות מטבוליות כאלה ואחרות. אנחנו לא ניכנס לעובי הקורה. תוכלו לראות כאן שני איורים, שאחד הוא במרכז, איור תקין, שבו יש תאים חלחלים סביב כלי דם אדומים, אלה תאים שמפרישים אינסולין, וניתן לראות באיור בצד ימין של המסך תאים
בצבע קצת יותר כהה, תאים פגועים שאינם מפרישים אינסולין, וזה בעצם גורם לבעיה בחילוף החומרים, בסופו של דבר לסכרת. בסופו של דבר המנגנון בגדול, סכרת מסוג אחד, אותם תאים, תאים מסוג בטא בלבלב, לא מייצרים מספיק אינסולין. בסכרת מסוג 2 וגם סכרת הריונית, יש אינסולין, אך הגוף מתנגד לו, כלומר התגובה של תאי הגוף לאינסולין היא לא מספקת, ואז בעצם גם אם יש עודף של אותו אינסולין, אין פעילות שלו. בסכרת, היכולת של העברה של הגלוקוז, של הסוכר, מהדם לתאים והשמירה שלו, בעיקר כגליקוגן, גליקוגן הוא רב סוכר, שיש בגוף כחומר מאגר, בכבד ובשרירים נפגעת, ואז בעצם יש לנו שני מצבים הפוכים. מצב אחד הוא עודף בגלוקוז בדם או היפרגליקמיה, היפר יותר, גליקמיה, הכוונה היא לסוכר בדם, יותר סוכר בדם, זה לרוב מפעילות לא מספקת של אינסולין אחרי ארוחות, או מיעוט גלוקוז בדם, היפוגליקמיה, היפו פחות, גליקמיה, סוכר בדם, שנוצר לרוב כתוצאה מהזרקה של כמות עודפת של אינסולין, או כתוצאה מצום או מאמץ גופני. זה הזמן להכניס קצת מספרים לתוך הסכרת. 10% מהחולים במחלה סובלים מסוכרת מסוג אחד, שדורשת טיפול באמצעות אינסולין, ובגדול, ו-90% מסוכרת סוג 2, שמטופלת באמצעים שונים לפי הצורך, תזונה, ספורט, תרופות, וגם אינסולין. סכרת מסוג 1 לרוב מופיעה לפני גיל 30, והסוכרת מסוג 2 עולה עם הגיל, ו-15% מבני ה-70 פלוס לוקים בה. עוד מספר מעניין שהוא רלוונטי לנו, אנחנו בסופו של חודש נובמבר, אך לפני שבועיים צוין יום הסכרת העולמי גם במדינת ישראל. ניתן לראות כאן את הפרסום של משרד הבריאות, שפורסם אך לפני שבועיים מטעם לשכת הדוברות, יש כאן קצת נתונים, הנתונים צריכים לעורר את תשומת ליבנו. א', שהסכרת, ההימצאות שלה באוכלוסייה בוגרת ברחבי העולם, כמעט הכפיל את עצמה בעשורים האחרונים. אם בשנת 80 כ-5%, בשנת 2014, 8.5%. מספר האנשים עם סוכרת בעולם הוא כבר כמות של 578 מיליון בשנת 2030, ואפילו 700 מיליון בשנת 2045, כשב-2019 מדובר על כחצי מיליון. העלייה הגלובלית נובעת משילוב של עלייה בתוחלת החיים, וגם עלייה בהימצאות גורמי סיכון עיקריים למחלה באוכלוסייה, כגון הרגלי אכילה לקויים, עודף משקל והשמנה, והיעדר פעילות גופנית. וזה בעצם מראה שהסכרת היא איתנו להישאר, והיא לא מחלה של העידן הישן רק, אלא היא גם איתנו בעידן החדש. שימו לב, בישראל בשנת 2019 550 אלף חולי סוכרת בני שנתיים ומעלה, שזה 6.5% מאוכלוסייה. יותר בגברים מאשר נשים, עולה עם הגיל, ויש גם איזשהו קשר למדד חברתי-כלכלי, כאשר המדד החברתי-כלכלי נמוך ובינוני, השיעור הוא גבוה יותר, ולכן זאת גם בעיה לא רק רפואית, אלא גם בעיה חברתית והרבה יותר רחבה. אם אנחנו מתקננים את ההימצאות של הסכרת בישראל, אז מתקננים את זה לגיל, מדינת ישראל היא מדינה יחסית צעירה באוכלוסייה שלה, אז רואים שהשיעור המתוקנן בישראל הוא 9.7%, וזה אפילו פי 1.5 מה שקורה במדינות אירופה. לכן ההשוואה הזאת צריכה לעורר אצלנו דאגה ועשייה. איך מטפלים בסכרת? קודם כל, מאבחנים אותה, האבחון יש לו חשיבות רבה. למדידה ולבדיקה יש חשיבות קריטית. אל מול המדידות והבדיקות, נדרש להזריק אינסולין ולאזן. יש כמובן תרופות, יש תזונה, צריך לטפל בסיבוכים ולמנוע אותם, ולנקוט בגישה רב-מקצועית. עבור הרופאים שבינינו, ויש כאן כמה רופאים בקהל של המאזינים, העיסוק בסכרת הוא עיסוק רב תחומי, דיסציפלינות רבות,
וכך ראוי שיהיה כמדובר במצב מורכב. אוקיי, עד כה דיברנו על סוכרת, לא אספנו מים. בואו נדבר על סוכרת וצלילה, ומדוע זה שילוב מסוכן שמחייב אותנו לתת עליו את הדעת ולצלול בשום שכל ובתנאים מתאימים. אז בעצם, מה עם הסיבוכי הסוכרת? היפרגליקמיה, היפוגליקמיה, סיבוכים כרוניים בהיעדר טיפול וסיבוכי טיפול. אלה הדברים בגדול. אז ככה, לגבי היפרגליקמיה. היפרגליקמיה היא בעצם סיבוך של סוכרת שדומה לסימפטום העיקרי של סוכרת. אין מספיק אינסולין, הסוכר עולה, אבל זה יכול לקרות בצורה פתאומי וחמור. הסימפטומים כוללים תחושת צמא קשה, יובש בפה, טשטוש ראייה, ישנוניות והשתנה מרובה. היפרגליקמיה שאינה מטופלת עלולה לגרום לחמצת סוכרתית, אובדן הכרה ואפילו למוות. זה בעצם יכול להיות דומה למצב של ההתגלות של אותה סוכרת. לרוב חולה סוכרת יגלה את זה שהוא חולה סוכרת בצורה דרמטית באמצעות איזשהו אירוע היפרגליקמי מאוד משמעותי. הסימפטומים כוללים את הצמא העז, ריח הצטון שנודף מהפה, אלה בעצם הגוף לא מצליח לפרק סוכר ולכן הוא עוסק במטאבוליזם בדרכים אלטרנטיביות שיוצרות גופי קטונים, גופי אצטון, הטלת שתן מוגברת כתוצאה מכמות הסוכר הגבוהה בדם, בחילה, הקאה, תשישות ורעב. כל הסימנים הללו בעצם מביאים בסופו של דבר לחמצת סוכרתית שהיא מצב מסכן חיים שמחייב טיפול דחוף באמצעות מתן נוזלים, אינסולין ומלחים, במטרה לאזן את רמות המלחים בגוף ולשבור את מעגל הדחק. חמצת סוכרתית הוא מצב חירום רפואי, הוא דורש טיפול לרוב ביחידה לטיפול נמרץ וטיפול מהיר. ברור לנו שכזה דבר יחד עם צלילה הוא דבר מסוכן שיש להימנע ממנו. עכשיו לגבי היפוגליקמיה. היפוגליקמיה היא בעצם טיפול היתר בסוכרת. הסימפטומים מאופיינים להיפוגליקמיה, כלומר אדם הזריק יותר מדי אינסולין או אכל מעט מדי מול רמת האינסולין הרגילה שהוא צורך ביום, וכמות הסוכר בדם יורדת, וגורם לרעד, לחוסר מנוחה, להזעה, להקצוץ בשפתיים, חולשה, בחילה ותחושת חולי. האדם אינו במיטבו. היפוגליקמיה חריפה, שזה בעצם כשהרמות יורדות מתחת ל-70 מיליגרם גלוקוז ל-100cc, שזה היחידות שבהן מקובל למדוד, מביאה בעצם לתוספת של אותם חיוורון, חולשה, בלבול, כושר ריכוז, רעד, פרקוסים ועביתות, שאלה בעצם סימנים נוירולוגיים, שינויים במצב הרוח שהם שינויים נוירולוגיים שקשורים לכך שלמוח יש תגובה לכך שכמות הסוכר שהוא זקוק לו אינה מאוזנת, תחושת דקדוק סביב הפה, דיבור לא ברור ואיבוד הכרה. ברגע שאמרתי איבוד הכרה, ברור לנו כצוללים שמדובר במצב מסוכן ביותר בצלילה, גם בצלילה אבל גם מעל המים, היפוגליקמיה חריפה עם מצב חירום שעלול להידרדר למוות. הטיפול הוא באמצעות הזרקה של גלופגון, סוג של הורמון שמהווה תגובת נגד ומעלה את רמות הסוכר בדם. עד כה דיברנו בעצם על סיבוכי סוכרת, או כשאין מספיק טיפול או כשיש יותר מדי טיפול, אבל מה קורה שאין בכלל טיפול? סוכרת שאינה מאוזנת יוצרת פגיעה מתמשכת לאורך השנים. הפגיעה היא פגיעה שיכולה להיות כלייתית, עינית, עצבית, פצעים קשי ריפוי, מה שנקרא רגל סוכרתית, אבל לא רק רגל, אירועים לבביים ומוחיים, ובסופו של דבר, הכל קשור לכך שכמות סוכר גבוהה מדי בדם, יוצרת בעצם פגיעה בכלי הדם, גם בכלי הדם הקטנים, ובעצם אם הדם הוא נוזל החיים, אז יש לנו פגיעה בזרימה של נוזל החיים בכל הגוף. קצת שני, הטיפול עצמו, כמו שאמרנו, יכול לגרום להיפוגליקמיה בעצמו, או לפגיעה באיברים אחרים, אם זה פגיעות בכבד וכולי, הכל תלוי בטיפול, ברפואה אין סיכוי בלי סיכון. אז מדוע צלילה וסוכרת זה שילוב מסוכן? כי אל מול הסיבוכים שהראיתי קודם, יש לנו קונפליקט מול כללי ההתנהגות בצלילה.
ואל מול הקונפליקט הזה חייבים לעשות ניהול סיכונים קפדני. לפני כל צלילה, צפה תכנן פעל, ואין לצלול לבד, בחר בן זוג מתאים. הצפה תכנן פעל שלנו בנוכחות סקרת, והיכולת של בן הזוג שלנו, אם הוא סקרתי, או היכולת שלנו כבן זוג לצולל סקרתי שצולל איתנו, מחייב הערכות, והוא לא דומה לצלילה רגילה. ולמה? קודם כל, זה מדאיג אותנו, כי סקרת היא מחלה נפוצה יחסית. דבר שני, מאמץ גופני בצלילה ושיבוש השגרה היומית, כלומר, לפספס איזושהי ארוחה, לא לאכול או לשתות, לעשות פעילות גופנית שהרבה יותר עצימה בהשוואה ליום רגיל, זה יכול להיות טריגר, זה יכול להיות מחולל אפשרי לאיזשהו שיבוש של רמות הסוכר בדם. חוסר יכולת להתמודד עם האירוע בצלילה במובן הרחב, וכמובן הכלל הרטוב, אירוע משמעותי בצלילה עשוי ועלול להידרדר לטביעה. לכן חשוב לרכוש ידע נוסף ומתקדם בהתמחות צולל הצלה ובקורסים נוספים, זה אף פעם לא מזיק. לגבי רפואת צלילה, חוקים, תקנות וארגונים, אומר כך, חשוב לדעת שיש חובת בדיקות לפי חוק הצלילה הספורטיבית, הרופאים במדינת ישראל פועלים לפי פקודת הרופאים, יש לנו רשות לצלילה ספורטיבית שהיא בעצם הגוף שמפקח על כל הארגוני צלילה בארץ, יש לנו את האחדות הישראלית לצלילה שאני משתייך אליה בגאווה, והוא עוד ארגון צלילה, הסתדרות הרפואית בישראל והחברה לרפואה ופיזיולוגיה היפרברית בצלילה. כל אלה הם שחקנים, שחקנים מאוד חשובים מבחינה רגולטורית, לא ניכנס לעומקם של הדברים, מי שמאוד מתעניין בזה יכול לצפות בהרצאה המוקלטת, נושא אסתמה וצלילה, בערוץ היוטיוב של ההתאחדות הישראלית לצלילה, שם הדברים פורטו, ברמה שהיא הרבה מעבר למדרשת כדי להבין בסוף פרקטית איך אנחנו צוללים עם כל בעיה. שתי מילים על רופא צלילה, קודם כל רופא צלילה הוא בעצם לא מישהו שמחליף את המומחים הרפואיים שאינם רופאי צלילה, רופא עיניים, רופא אוזן גרון, רופא נשים, אורתופדים, כל אחד כבודו במקומו מונח. אולם רק לרופא הצלילה היתרון היחסי של חיבור המצב הרפואי להקשר הצלילה, ולכן גם אני חושב שזו החלטה נכונה ונבונה, שרופא צלילה יהיה לפחות צולל מוסמך. עוד נגיד שכמעט כל אדם בריא יכול לצלול צלילה ספורטיבית, ולמרות שאמרנו את הכלל המאוד כללי הזה, להעריך את היכולת הגופנית והנפשית של הצולל להתמודד עם המים, זאת עדיין יכולת מורכבת, אנחנו צריכים לקחת בחשבון, לא רק צלילה בתנאים מיטביים, אלא גם צלילה שיש בה דברים שמשתבשים, ולקחת את כל הדברים הללו בחשבון, כחלק מניהול סיכונים וניהול מקצועי מתאים. השאיפה הכללית של המיון הרפואי של הצוללים ושל כל רופא צלילה, זה שלא להגביל אנשים מלצלול, אלא להפך, לאפשר לכל אחד שיכול לצלול בבטחה לעשות זה. וזה צריך לעשות בצורה מקצועית ומוסכמת. לגבי רופא צלילה, נגיד, נספר לכם שבעבר היה נהוג לקיים בדיקות רפואיות לכל המועמדים לקורס, והיום זה לא המצב וטוב שכך. יחד עם זאת, כל מועמד לקורס צריך למלא שאלון 50 סעיפים, ואם אחת השאלות היא לא תקינה, נדרש להיבדק על ידי רופא צלילה, ויש כאן היגיון רב למדריך הצלילה, למנהל מועדון הצלילה או לדלפקיסט במועדון, אין את היכולת להתמודד עם ניהול הסיכונים שבמענה על שאלה מסוימת. הנה למשל, לפניכם השאלון של ההתאחדות הישראלית לצלילה, שאלה 43, סוכרת מטופלת בכדורים וזריקות, הוא נושא שמחייב בחינה, ואין למדריך צלילה את הכלים להעריך כיצד ואיך ניתן לעשות את זה. כרופא צלילה, תכף אני אסביר לכם, איך כן ניתן לעשות את זה, אבל שוב, ההחלטה בסופו של דבר היא החלטה מקצועית, שמבוססת על נתונים רפואיים ברורים, שאינם נהירים לכל אחד. נמשיך עם עבודת רופא הצלילה ונחבר את זה לסכרת. ניתן לראות שיש לנו את ההסבר על המילוי הנכון למדריך הצלילה ולמנהל המקצועי כמחוללי השרשרת של הכשירות הרפואית לצלילה,
זה נוהל של רשות הצלילה וניתן, הוא נגיש לכלל האוכלוסייה באתר של רשות הצלילה. אני מאמין בהנגשת החומר וממליץ לכל אחד שמתעניין ללכת ולחפש את זה בעצמו. בסופו של דבר יש לנו קריטריונים רפואיים למיון צוללים ספורטיביים, הודכנו לאחרונה ב-13 לאוגוסט 2021, והשילוב של השאלון שממלא המועמד לצלילה בהנחיית המדריך, יחד עם הקריטריונים שמיועדים לרופאים, וגם הם זמינים לאוכלוסייה הרחבה באתר רשות הצלילה, מאפשרים לנו להגיע להחלטות הנדרשות. שוב, רק כדי לסבר את האוזן, ששואלים לפעמים, וזאת שאלה חוזרת, אז אני אפתור את הסוגיה, גם לאינטרו, לכאורה, או לא לכאורה, נדרשת כשירות רפואית לצלילה, כי בעצם האינטרו הוא צלילה, הוא לא צלילה. ואם אנחנו מסתכלים על כך שהערכה רפואית צריכה להתבצע לפני שלב האוויר הדחוס, אז אתם רואים שאינטרו נעשה באוויר דחוס, בעומקים שהם הרבה מעבר ליום ראשון או שני של קורס במים מוגנים, ולכן הכשירות לאינטרו היא כמו הכשירות לצלילה עצמה, כי אין כאן אתגר הדרכתי של רמת הצלילה, אלא יש כאן אתגרים פיזיולוגיים לראות האם זה מתאים או לא. אני אעבור ברשותכם על כך. עוד דבר שחשוב להגיד לגבי תוקף הבדיקות, בדיקות רפואיות על ידי רופא צלילה הן חובה מעל גיל 45, ואם אתה רוכש לעצמך רמת צלילה שהיא דורשת לעומק גבוה יותר, אתה מעל גיל 45, אז יש צורך בהערכת רופא צלילה. כמו שהסברתי קודם, השאלון הוא הכלי היחיד לבדיקת הכשירות הרפואית, ולכן חיוני למלא אותו בקפדנות תוך אמירת האמת. אם השאלון הוא תקין לחלוטין, אין צורך ברופא צלילה. אם אחת השאלות היא לא תקינה, חייבים שרופא צלילה יבחן את הנושא, ובעצם יעזור בהערכת הסיכון, ויקח את האחריות בעצם אליו. סוכרת וצלילה, כיצד ניתן לשלב? זה בעצם הליבה של הנושא שדיברנו עליו היום. מה זה סוכרת אנחנו מבינים, למה סוכרת וצלילה זה לא מצב טריוויאלי ומחייב היערכות מיוחדת. אז מה שעומד על הפרק כשאנחנו בוחנים את הכשירות לצלילה, זה אם זה מועמד לקורס, הצולל מוסמך, מה גילו, מה מצב התחלואה, מה סיכוני המחלה, מה סיכוני הטיפול, מה הסיכונים שלו בצלילה. בסופו של דבר העיקרון המנחה הוא שלא נגביל אנשים מלצלול אלא להפך ונוודא את התאמתו, וכך אנחנו מתקדמים. בגדול מבחינה רפואית עבור רופא צלילה ההנחיות שלנו הן כדלקמן: שניתן לאשר חולה סוכרתי התקיימו תנאים, מספר תנאים, על חלקם דיברנו כבר, שהם פגיעה באיברים אחרים בגוף, שהוא מאוזן היטב 6 חודשים, כי אם אתה לא מאוזן היום, אז כנראה שמחר בצלילה גם לא תהיה מאוזן. אם אתה מאוזן היטב, תקופה ארוכה, הסבירות שתהיה מאוזן גם בצלילה היא יותר גבוהה. כולל היעדר אירועים של היפוגליקמיה סימפטומטית. אנחנו מאוד מפחדים במצב של ירידה ברמת הסוכר בדם בזמן צלילה. ויש עבור סוכרתי, יש קורס מיוחד לחולה סוכרת, ותכף נדבר גם על איך עושים את הקורס הזה. המידע הרפואי שאנחנו רוצים לדעת, וזה אנחנו גם שואלים את הרופא שמטפל באותה סוכרת, כי אנו כרופא הצלילה, כמו שאמרנו, משדכים לנושא הצלילה ולא באים להחליף את הרופא המטפל, לסוג הסוכרת וממתי, מהו הטיפול, יציבות, מדדי משקל וגובה, זה רלוונטי גם למי שאין לו סוכרת, האם יש פגיעות באיברי מטרה, עיניים, כליות, לב, כלי דם, אם יש יתר לחץ דם, פגיעות ברגליים, רמת המוגלובין A1C או המוגלובין מסוחרר, מלשון סוכר, נותנת לנו אינדיקציה לרמות האיזון של הצולל, מה רמות הסוכר הרגילות שלו בהמשך היום, במשך היום, והאם הוא מזהה אירועים של ירידה או עלייה בכמות הסוכר, עדיף לנו לדעת שהוא מסוגל לזהות את זה ונותן לנהל את הסיכון בצורה יותר מושכלת. יש לנו חדשות טובות באמתחתנו מאז שהתחלנו לעבוד על
ההרצאה הזאת, מסתבר שיש תהליכים מקבילים שנושאים פרי, ויש נועל חדש של רשות הצלילה, הנועל כרגע הוא במעמד טיוטה, והתאריך שמופיע עליו הוא 23 לנובמבר 21, טרי חם, הוא כרגע בסבב התייחסויות ועדכונים מול הארגונים, שהוא עדיין לא מחייב, הוא מתוכנן להפצה למרכזי הצלילה לאחר החג, במנת שיתייחסו ויתחילו להיערך, ותאריך היעד למימוש לו הוא הראשון לינואר 22, עיקרי השינויים זה הורדת רגולציה ומתן יותר אחריות לצולל הסקרתי, את זה אני אפרט בדקות הקרובות, חשוב אבל להגיד שעד הראשון לינואר 22, הנהלים מעט שונים, מה שמחייב זה מה שמופיע באתר של רשות הצלילה, אבל פנינו קדימה לקדמה ולשינוי של הנוהל, שהוא שינוי מבורך. אז כמו שניתן לראות את הלוגו של משרד התרבות והספורט והרשות לצלילה ספורטיבית, שימו לב לתאריך, ה-23 לנובמבר 2021, אבל זה עדיין טיוטה, וככל הנראה שהמסמך מתפרסם, אז התאריך עליו יהיה טיפה יותר מתקדם, ויהיה עליו את תאריך התחולה. שימו לב לדגשים. קודם כל, הדגש הוא שכמה שיותר חולי סוכרת שמבקשים לצלול יוכלו לעשות כך, אך בבטחה. צורך בערכת רופא צלילה, על מנת להעריך את הכשירות, ואת הקורס המיוחד למישהו חולה סוכרת. מצד שני, צולל סוכרתי שהוסמך כבר בעבר ויש לו תעודת צלילה, יוכל לצלול בכל מרכז צלילה לבחירתו, בתנאי שכל התנאים לצולל סוכרתי שמופיעים בנוהל מתקיימים. שימו לב שקיום הנוהל, התנאים והמגבלות לסוכרתי הינם באחריות הצולל. לכך התכוונתי שירדה הרגולציה ועברה אחריות לצולל. בעבר האחריות נפלה על מרכז הצלילה, ובמידה ברוכה שהוא לא יכול לממש אותה באופן מיטבי, היה יכול להגיד לצולל סוכרתי, שמע, אינני יכול להעניק שירות כזה. היום הדבר הוא יותר פתוח, יש כאן ברור מה הסטנדרט המקצועי שצריך לעשות, אבל האחריות עברה לצולל, על מנת שיפעיל את שכלו הישר, אל מול הדברים שנדרשים, לא נדרש להיות מדריך צלילה כדי להבין את הנוהלים. עוד עדכון שחשוב להבין בהיבט המסחרי, שמרכז הצלילה אינו רשאי לסרב לחניכים סוכרתיים, אולם לצורך העברת קורסים יהודיים לחולי סוכרת או הדרכה, המרכז נדרש ומחויב לעמוד בתנאים מסוימים, תנאים שהם על פניו צריך לראות את התייחסויות המרכזיים, אבל הם נראים לי, אני יודע, דעתי סבירים, להיות בקשר עם רופא, שהרופא יזמין להתייעצויות, שיהיה ערכה לצולל סוכרתי, לציין בתיק החניך את העובדה שמדובר בסוכרת, שהמדריך יהיה בעל ידע נדרש, אבל הידע הזה הוא לא בשמיים, ולוודא כי בציוד האישי של הצולל מצויות התרופות והאביזרים הדרושים לחולי סוכרת, אלה בעצם פריטים שחולי סוכרת מתנהלים איתם ביום יום ובשגרה, עושים דברים הרבה יותר קיצוניים מאשר צלילה ספורטיבית באוויר בחוץ. עוד דברים, שימו לב שיש כאן מגבלה לצולל הסוכרתי, הצולל הסוכרתי מוגבל לעומק 30 מטר, בזמן צלילה שלא יעלה על 60 דקות, ללא דקומפרסיה, ללא כניסה למערות או אתרים סגורים אחרים, לא בתנאים מזג אוויר או ים קשים, ואיזושהי התחייבות שהוא צולל כשהוא בצורה מאוזנת, מבחינת החומרה של המחלה שלו. חשוב לי להדגיש בשיח מול רשות הצלילה, שהמגבלות הללו אינם המצאה ישראלית, ובעצם התיישרות עם ארגונים בינלאומיים לרבות דן. אני חייב להגיד שבסוף, כמי שעושה צלילה ספורטיבית באוויר דחוס, העובדה שאתה צולל ללא תקרה קשיחה, הוא יתרון גדול, הוא גמישות רבה בצלילה, ואני חושב שלחייב את הצולל הספורטיבי, או להגביל את הצולל הספורטיבי הסכרתי, או להגביל אותו כרגע בשלב הזה מצלילה טכנית, בצלילה עם תקרה קשיחה, אני חושב שרבים היתרונות על החסרונות, הדילמה של לזהות סימני היפוגליקמיה, והצורך לעלות על מנת לצרוך סוכר כמה שיותר מהר, אל מול הסיכון שבעלייה לפני הזמן,
אני חושב שבכך נקבע לידי ביטוי היתרונות האדירים שיש לצלילה ספורטיבית במסגרת ה-NDL. זו לפחות עמדתי, לאו דווקא כרופא צלילה, אלא כמדריך צלילה. אבל נשים את זה בצד. לגבי הדרישות המיוחדות מחולי סכרת, הוא צריך להיות מלווה בכל צלילה בצולל בעל הסמכת שני כוכבים לפחות, וללא מגבלות פיזיות, והוא ידע על היותו של בן הזוג הצולל סוכרתי, יקבל הדרכה שתאפשר לו לזהות סימני היפוגליקמיה ולטפל בהם. שימו לב שסרטוני ההסבר, אנחנו כבר בעידן של שנות ה-2021, או אותו 2022, סרטוני יוטיוב, המידע קיים, נגיש, ולא צריך יותר מכמה דקות להקדיש כדי לקבל את רמת הידע הסבירה על מנת לתת את המענה הסביר. כמו כן, לצולל הסכרתי יש אחריות אישית לבצע הערכה כללית עצמית של מצב גופו לפני כל צלילה. המגבלות לרמת הסוכר לצלילה, הסוכר צריך להיות טיפה גבוה מאשר אנחנו רוצים ביום יום, כי זה בעצם איזשהו שולי בטיחות, מעל 150 מיליגרם אחוז, אך פחות מ-300 לפני הכניסה למים. אנחנו מבקשים מהצולל, דורשים ממנו לנהל באופן קפדני את יומן הצלילות, כולל רמת הסוכר והסיבוכים, כדי שהוא בעצם יצבור לעצמו ידע מצלילה לצלילה, וידע לא לסכן את עצמו, ולוודא שברשותו, ברשות המרכז ובזמינותו המיידית, ערכת סוכרתי. תכף נראה לכם מהי ערכת סוכרתי, לא סיפור מסובך מדי. הערכה לצולל הסוכרתי כוללת את מכשיר הגלוקומטר עם סטיקים מתאימים, דבש או ג'ל גלוקוז בשפופרת עמידה למים ולחץ, רצוי מזרק גלוקגון, אבל זה רק רצוי ולא מחייב, ורצוי שעל גופו של הצולל יהיה תג זיהוי עמיד במים, עם שמו, ציון היותו חולה סכרת, שם מספר טלפון למקרה חירום, והערכה הזאת צריכה להיות זמינה מיידית בסירה אצל בן הזוג או אצל המדריך בעת כל צלילה כשהיא ארוזה באריזה עמידת מים. שוב, אני אגיד לכם כאן את דעתי ועמדתי האישית, בסוף שאתה מסתכל על מים פריטי החובה הם מעטים ביותר, והפריטים שהם פריטי רשות ורצויים, אז אני הייתי הולך על התג שם, כדי שכל אחד יוכל לדעת שמדובר בסכרתי, לפני הגלוקגון, בסוף keep it simple. ניתן לראות בפינה השמאלית עליונה, צילום של ערכת צולל סוכרתי פרטית, של איזשהו מישהו שצילם את זה והעלה את זה לאינטרנט, לא סיפור יותר מדי גדול, לא יקר, שווה לכל נפש, וממש לא צריך להיות הסיבה לעשות אובר רגולציה. לפני סיכום, מה נדרש כדי לצלול בבטחה עם סכרת? בסופו של דבר, מסור מידע רפואי עדכני מלא ומדויק, לא רק לרופא הצלילה, אלא גם למדריך הצלילה ולבאדי שלך. בצע את הבדיקות הנדרשות, תדע בדיוק מה מצבך הרפואי, שמור על הרגלי בריאות וחלק מהאחריות שלך לעצמך ולמשפחה שלך, תהיה ערני ומודע למצבך הגופני תמיד, שתף את סביבתך, ולא צריך להיות סוד, בטח שלא סוד שמפתיע, לחוש ידע בהגשת עזרה ראשונה והחייאה, יחד עם הסביבה שלך, לזכור שידע יבשתי בהגשת עזרה ראשונה וחמצן תמיד עוזר, וקורסי המשך בצלילה, הופכים אותנו לצוללים טובים יותר, מקצועיים יותר ובטוחים יותר. זהו, אלו הנושאים שעברנו עליהם, אני מקווה שהבהרתי את הדברים די הצורך, ואני מודה לכם על ההקשבה, ואני אשמח לענות לשאלות בכל שאלה. כן, יאיר, אז קודם כל תודה רבה על ההרצאה. שאלה שהועברה, מה לגבי קטינים חולי סוכרת? זאת אומרת, היה כתוב שם בנוהל שזה רק מעל לגיל 18, מה המניעה לקטינים חולי סוכרת לצלול? אני גם שמתי לב לשינוי הזה, כי בעבר זה היה קצת יותר מתירני, אבל בהיכרותי עם רשות הצלילה בסוף, ההנחיות הללו נועדו לרופא הצלילה מן השורה. בעבר, דרך אגב, אם כבר נכנסים לנקודה, בעבר אישור של סכרתיים היה רק לרופאי צלילה בכירים. היום כל רופא צלילה יכול לאשר סכרתי,
במסגרת התנאים שנקבעו. בסופו של דבר, אני כרופא צלילה רגיל במרכאות, שאינו רופא צלילה בכיר, מחר יגיע קטין, אני אקח את הפרטים, אתייעץ עם רופא רשות הצלילה, ואל מול המצב הרפואי, נבחן את הנושא ונגיע לאיזושהי החלטה. אני רק אגיד שמניסיוני, לפחות במקומות אחרים, אם זה צבא נניח, אז רק נגיד שבסופו של דבר, כשסכרת היא טריה, אז יש לנו איתה בעיה, יש תופעה שנקראת תקופת ההנימון, ואז הבן אדם הוא כביכול מאוזן, אבל אחר כך יוצא מאיזון. ככל שאתה היות וגיל הופעת הסכרת הוא גיל יחסית, הוא לא, הוא עשור שני וכולי, אבל כשאתה מגיע לקטין, אז לפחות אני בניהול הסיכונים, אם זה קטין בין 15 או 16 שיש לו סכרת מגיל 9 כבר 6 שנים, זה לא אותו הדבר כמו בחור בן 17 שיש לו סכרת מלפני חצי שנה. ובמקרה הזה אני מעדיף מישהו יותר צעיר עם סכרת יותר ותיקה. אבל זה נכנס בעצם לעיקרון של כל מקרה לגופו כמקרה חריג. אני לא צופה שיהיה איסור קטגורי מתחת לגיל 18, אלא רק זה אומר שאנחנו יותר זהירים מתחת לגיל 18, אבל כמו כל דבר, חלק מהדברים זה סוג של כשיש נועל חדש, אז בעצם לומדים אותו וחווים את השטח. אני מעריך שיהיו מקרים חריגים מתחת לגיל 18. מבוסס על העובדה שתמיד היו חריגים ותמיד יהיו חריגים, וטוב שכך. אוקיי, תודה. שאלה נוספת, האם חולי סוכרת יכולים לצלול ביחד, או שחייבים שאם חולי סוכרת יצלול צולל? אז כמו שמופיע בנוהל, שחולי סוכרת חייב להיות מלווה בצולל שאין לו סוכרת. עכשיו, האם אני מניח שאת הפרשנות הזאת בסוף אנחנו יכולים לקחת להאם חייבים יחס של אחד לאחד או מוביל הצלילה. אני עוד לא, אני לא חושב שאנחנו, שזה עניין רפואי להחליט את זה, אבל מבחינה רפואית, כשאתה לוקח שני חולי סוכרת ושם אותם אחד עם השני בצלילה, אז יש כאן קצת בעיה. אז נכון שהסיכוי של זה הוא אחד ל... הוא אחד ל-100 או אחד ל-10, ושל השני גם אחד ל-100, אחד ל-10, אבל אלה עדיין סיכון קיים, ואתה לא תרצה שיפול סיכון על סיכון, ושניהם נמצאים באותו מצב, באותו מצב, באותו מצב חירום. ולכן מומלץ שיהיה גם בן זוג שהוא ללא סיכון. תודה. שאלה נוספת שעוברה אליי, ידוע שמטפלים בסוכרת בתא לחץ, בטיפול היפרברי, האם צלילה יכולה להועיל לחולי סוכרת? אני חושב שמי שנזקק לטיפולים שכאלה, אז הצלילה היא כבר, הוא לא עונה על הקריטריונים של התאמה לצלילה. מי שיש לו פצעים קשי ריפוי ונדרש לטיפול היפרברי, אז עם כל הצער והכאב, הוא לא מתאים לצלול. הצלילה, לאור מצבו הגופני, הצלילה עלולה לסכן אותו הרבה מעבר לתועלת כזאת או אחרת שיכולה להיות. כן, אני חושב שכדאי להבהיר כאן שחולי סוכרת שמטופלים בתא לחץ, עיקר הטיפול הוא חמצן היפרברי, זאת אומרת, פצעים סוכרתיים, בגפיים בעיקר, נוצרים בגלל אי הגעת חמצן, וקושי בריפוי של הפצע הסוכרתי, והעיקרון הוא שבטיפול בתא הלחץ, מטפלים בהם בחמצן בלחץ גבוה. צלילה זה אוויר בלחץ גבוה, לא חמצן, וכמו שאמר, הזיהום שעלול להיות עדיין הרבה יותר מסוכן מכל תועל שיכולה... לא רק זו, לירון, אפזו. אם אדם יש לו פצעי לחץ, או פגיעה מוחית, או אחרי שבץ, והוא זקוק לטיפול ההיפרברי, הצלילה מסכנת אותו, והוא מסכן את עצמו בצלילה, ואת הבני זוג שהוא חולה, הוא כבר חולה מדי מכדי להיות צולל סכרתי. בסופו של דבר, הנועל שהראיתי לכם הוא נועל מאוד מאוד יפה, ומאוד מקבל ומכליל,
אבל הוא גם קובע קווים, קווים מאוד מאוד ברורים, גם לא רק מי כן, למרות הסכרת, אלא גם מי לא. ומי שנזקק לטיפול היפרברי, כחולה סכרת סימפטומטי, הוא כבר לא. זהו, אלו כל השאלות. אני רוצה להודות לדוקטור יאיר ברק על עוד הרצאה מחכימה. וכמו שאמרתי בתחילת ההרצאה, אם יש נושאים נוספים שקהל השומעים, קהל הצוללים רוצים להרחיב את הידע לגביהם, אז אפשר לפנות להתאחדות, אפשר לפנות לעומרי לירם שמרכז את זה, ואנחנו ננסה להעלות את ההרצאות. השאלה שאלתה עכשיו, אם יש אפשרות לקבל את המצגת הקלטה, אנחנו לא שולחים את זה למייל, אבל כל ההרצאות מוקלטות, והן עולות בדרך כלל תוך כשבוע, 10 ימים, לערוץ היוטיוב של ההתאחדות, ואפשר למצוא שם את כולן. יאיר התייחס לזה בהרצאה, ההרצאות הקודמות כבר עלו לערוץ היוטיוב. אז שוב, תודה רבה ליאיר, תודה רבה לכל מי שנכח והקשיב, ונשאר לאחל חג חנוכה שמח, ולהתראות בהרצאות הבאות. תודה לירון, תודה לכולם, חנוכה שמח.